שלום לכולם, קוראים לי אביגיל סגל, אני מרפאה בעיסוק במכון להתפתחות הילד בבית חולים תל השומר. אני עובדת בתוכניות קשת, תוכניות לילדי הגן גילאי 3 עד 6, ורציתי לספר לכם על המושג התארגנות, שככה נכיר אותו מקרוב, אחד התחומים הכי חשובים בתפקוד היומיומי של הילדים ושלנו המבוגרים. אז אני מאוד מקווה שתיהנו מהמצגת. אנחנו באמת ניגע בכמה נושאים חשובים, מה ההתארגנות, מה החשיבות שלה בחיי היום-יום, מה המרכיבים שלה, כיצד מתאפיין באמת הקושי של ההתארגנות אצל ילדי הגן. אני אראה לכם כמה סרטונים, דוגמאות להתארגנות, מה מצופה מהגיל הזה, מה לא, איך אפשר כמובן לעזור, רעיונות פרקטיים, שזאת באמת, יש שם כמה שקופיות מאוד חשובות של רעיונות, שיכולים להתאים לילדים, ונסכם את, את הנושא המאוד מאוד חשוב הזה. אז בואו נתחיל. אז המטרה באמת של המצגת הזאת, אני מאוד מאוד, היה לי חשוב להעביר אותה גם לנוכח המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע, שהרבה דברים סגורים והרבה מכונים באמת סגורים לפעילות, ומאוד חשוב לי כן כמה שיותר לתת מהידע שיש לי למכון לקראת כיתה א'. אני אציג פה כמה דברים יבשים קצת בהתחלה של כל מיני תחומים שקשורים לבשלות הפיזית והנפשית של, ילדים בגילאי הבית ספר, ואז אנחנו גם ניכנס לחלק שאני ככה הכי אוהבת, שזה כל מיני דוגמאות ודברים באמת ממשיים שאפשר לעשות בבית עכשיו, לנצל את הזמן שאנחנו בבית וככה באמת לייעל את זה לכיוון ההכנה לכיתה א'. אז זהו, אז לא זוכרת אם אמרתי, אחרי שכולם הצטרפו, אבל אביגיל סגל, מרפא בעיסוק, אני עובד במכון. ואני גם אתייחס למוכנות לכיתה א', של מוכנות לכיתה א', שכבר התחילה בתל השומר במכון, גם של התוכניות וגם של המועדון, זה כבר התחילה, זה בא לנו בזמן טוב, המצגת הזו. אני מדברת רק על הקבוצה שקיימת כאן, אוקיי? בתל השומר, לא על קבוצות אחרות, גם חשוב להגיד. טוב, אז מה בתוכנית שלנו? אנחנו נדבר על הרקע, על הבשלות, כל מיני תחומים, כמו שאמרתי, יותר יבשים, אבל חשובים, שקשורים לבשלות לקראת העלייה לכיתה א', וכל מיני גורמים בפנים, בה. המלצות מעשיות, שזה החלק באמת ככה חשוב ביותר לדעתי, כל מיני דוגמאות, וגם מהניסיון שלי וגם תמונות של מה שאנחנו עושים כאן במכון, קבוצת מוכנות לאלף שמתקיימת במכון, ניגע גם בה, מה כלול בה, אם אתם חושבים על אולי ככה להכניס את הילד בשנה הבאה, אז ככה שתדעו מה יש שם. סיכום, אני אסכם את כל מה שככה אדבר עליו, ושאלות בסוף, משאירה המון זמן לזה, מבטיחה. אז בואו נתחיל, ובמידה, ואני מדברת מהר מדי, לעשות לי סימן, בואו נעשה סימן מוסכם כזה של עצרי, אוקיי? ואני אוריד הילוך. אז בואו נתחיל. ראותי, איזה כיף חיוך שלך. טוב, אז בשלות. אוקיי, אנחנו ניגע ככה בארבעה תחומים שקשורים לבשלות. זה באמת תהליך גדילה ביולוגי שהוא מתקיים בין הגילאים 5 עד 8. הסיבה שמן הסתם זה חשוב לציין את זה, כי אלו הגילאים שבדרך כלל מתחילים להתכונן לקראת העלייה לכיתה א'. זה באמת תהליך שיש בו שונות בין ילדים, וזו נקודה סופר סופר חשובה. אוקיי, הרבה הורים ובצדק משווים, בין אם זה בין אחים, אחים תאומים, אחים גדולים, בני דודים, חברים. אוקיי, גם אם יש ילדים באותו הגיל, זה לא אומר שהבשלות שלהם באף אחד מהתחומים שאני תכף אגע, היא זהה. אפילו יותר סיכוי שתהיה שונות מאוד מאוד גדולה. אני גם ככה אגע, המצגת הזאת לא ספציפית על ילדים על הספקטרום, אבל אני, על כל חלק של הבשלות אני גם אדבר על, ככה איך זה מתקשר לילדים על הספקטרום, שאנחנו גם מכירים מקרוב. אז זה באמת תהליך שמושפע מהרבה גורמים, גם גורמים תורשתיים, גם התקינות של המערכת הצבים, וכל ההתנסויות שהילד או הילדה שלנו חווים מגיל מאוד מאוד צעיר, מגיל ינקות, חשיפה, הזכירה שלה עם ההתנסויות, כל זה באמת משפיע על תחומי הבשלות, שעכשיו אנחנו נתחיל לגעת בהם. אוקיי, אז באמת יש ארבעה צירים מרכזיים, בשלות חברתית, רגשית, גופנית וקוגניטיבית.
אני אתחיל לגעת בחברתית, מזכירה לכם לרשום בצד שאלות אם יש לכם. אז באמת בשלות חברתית זה כל פעולה שהילד עושה, בין אם זה עם בני גילו, גם עם, עם אנשים גדולים ממנו או צעירים ממנו, אבל בעיקר ככה בשלות חברתית אנחנו מדברים על קבוצת השווים, על בני הגיל. כל היכולות שאנחנו מאוד מאוד מנסים לגעת בהם כאן בתוכניות ובמועדון, המתנה בתור, להתחשב באחר, להקשיב לדברי האחר, היכולת של עבודה בצוות שהיא מאוד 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 חשובה כבר בכיתה א', משחק על פי כללים, כל אלו הם קשורים באמת לבשלות החברתית. ככה חלקכם אולי יודעים ומכירים את המושג של TOM, שזה Theory of Mind, איך באמת ילדים מתייחסים לאחר, מתחשבים באחר, לוקחים בחשבון את מה שאחר אומר, מבינים שהחשיבה שלי היא לאו דווקא כמו החשיבה של האחר, וזה נושא שככה בלב, לליבו של הילדים על הספקטרום באמת, שיש להם איזשהו ליקוי בתחום הזה, לקות, סליחה, בתחום הזה, ואני אומרת את זה בגלל שהבשלות החברתית היא תחום, אחד התחומים הכי חשובים, והילדים שאנחנו מכירים על הספקטרום זה כבר נקודה שמתחילים ככה עם איזשהו קושי, אוקיי? בגלל הקושי ב-Theory of Mind. אוקיי, אז באמת אנחנו כבר גולשים לנושא הבא, זה כמובן נקודה מאוד מאוד, אני לא מרחיבה יותר מדי, אני אשמח אחר כך באמת אתם תראו את המצגת ותקראו עוד, כי יש המון המון מידע על זה, זה ממש בקצרה ובקטנה בשבילכם, ממליצה לכם לקרוא. אז באמת בשלות רגשית, אני ממש רוצה רגע לקחת את כל תשומת לבכם, אני שמחה שהשקופית הזאת היא בהתחלה, אוקיי? בשלות רגשית, אין לי באמת ככה, אני ממש רוצה להדגיש את החשיבות של הנושא הזה, לא מספיק אנשי מקצוע גם וגם הורים מבינים את החשיבות והמשמעות של ההשפעה של הבשלות הרגשית על כל שאר התחומים שאני אגע בהם היום, אוקיי? אם הילד לא בשל רגשית או שאנחנו לא ניתן את הכלים הרגשיים שאני גם אגע בהם, אוקיי? זה ישפיע ישירות על התפקוד החברתי, על התפקוד הקוגניטיבי ועל התפקוד המוטורי, בגלל הבשלות הרגשית שנפגמה. אוקיי, עכשיו, מה זה אומר? כל ילד שככה מגיע לאיזושהי בשלות רגשית, הוא יכול להתייחס בפרופורציות לסיטואציות שהוא חווה ביום-יום. אוקיי, אם עכשיו ילד בטעות יתיישב בכיסא שלו בכיתה, התגובה יכולה להיות מותאמת, נכון? של, אוקיי, יוסי, אתה יכול בבקשה לזוז, זה המקום שלי, או רגע ככה לעשות אפילו איזשהו שיח מצחיק על זה, או ככה לא לקחת את זה יותר מדי קשה. וילדים שמת הבשלות הרגשית, זו דוגמה קטנה, לא באמת מפותחת, אז יגיבו בצורה לא פרופורציונלית לסיטואציה. אוקיי? וזה גם משהו שאנחנו רואים הרבה פעמים אצל ילדים על ספקטרום, גם שהם לא מבינים את הסיטואציה, וגם שהם לא יכולים לשאת את התסכול או את הקושי שהם עכשיו חווים, וזאת נקודה גם מאוד מאוד חשובה. תזכרו כל הזמן שאנחנו מדברים על מוכנות לכיתה א', כי אנחנו, הילדים שם, הילדים שלנו התעכלו בהמון המון המון סיטואציות חברתיות שידרשו מהם, גם בשלות חברתית, של לדעת איך להתנהל מול האחר, ובמיוחד בשלות רגשית, אוקיי? שאני אוכל לשאת את כל מה שככה יבוא מולי משאר הילדים, וגם המורים, כמובן. אז זה ככה על הבשלות הרגשית, אני נכנס פה באמת כל העניין של היכולת להיפרד מההורים, בגלל שזה באמת השלב הראשון שבו אנחנו רואים את הבשלות הרגשית, מגיל מאוד מאוד צעיר, להבין שאם אמא עכשיו הולכת, ואני לא רואה אותה, זה לא אומר שהיא לא תחזור, אוקיי? זה משהו שרואים כבר מגיל מאוד מאוד קטן, אני מאוד ממליצה לכם, גם לכל מי שאתם מכירים, לתת דגש בעניין הרגשי. זה מאוד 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 חשוב ומשפיע על כל שאר התחומים. אחריות, אני רק אגע בזה, שזה באמת נקודה חשובה, כי ברגע שהילד מגיע לכיתה והוא יודע שעכשיו אחריותו להוציא מהתיק את מה שצריך ואף אחד אחר לא יעשה לו את זה, זה גם איזושהי בשלות רגשית שהוא צריך להבין, אוקיי, עכשיו אני אחראי, זה התפקיד שלי ואף אחד לא יעשה את זה בשבילי. אז זאת גם נקודה חשובה, ובשלות גופנית, זה תחום מאוד חשוב גם כן, גם אנחנו, המרפאות בעיסוק נוגעות בתחום הזה, גם הפיזיותרפיה, כמובן זה התחום שלהם, זה מחולק ככה לשני נושאים, גם הבסיס החושי וגם המוטורי. העניין החושי זה גם תחום, שהוא מאוד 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 חשוב, בעיניי אני אתן לכם דוגמה לפני שאני אגלוש פנימה, ילד שככה
נכנס מתחת לשולחן, וכל הכיתה חושבת שהוא מתנהג בצורה מוזרה, ויכול להיות שלילד הזה יש רגישות מאוד מאוד גדולה לרעשים, רגישות אודיטורית. יש הרבה מאוד דברים שיכולים להשפיע על ההתמודדות של הילד בכיתה, הכל מאוד מציף שם, אז הבסיס החושי הוא תחום מאוד חשוב שצריך לקחת אותו בחשבון לפני שהילד עולה לכיתה א', ולדעת מה הרגישויות שלו, ולדעת מה הפרופיל הסנסורי שלו. אוקיי, אני לא ארחיב יותר מדי על הנושא הזה. אנחנו המרפאות בעיסוק עושות איזשהו אבחון, לראות מה באמת הפרופיל הסנסורי, מה הרגישות של הילד, למה הוא באמת, איך הוא מתנהל, אם הוא עם איזשהו סף עוררות גבוה, נמוך. אז באמת אנחנו עובדות על זה כדי לדעת מה באמת יכול לעזור לילד בסיטואציות מאוד מאוד מציפות וקשות. אז באמת כל החושים זה תחום מאוד חשוב שאנחנו נצטרך לדאוג לפני שהילד עולה לכיתה א' לזהות אותם. כל המגע במגוון חומרים ומרקמים, כל הניסויים שעושים בכיתה וכל המגע בחול ובחוץ, וזה גם דברים שבאמת רצוי לגעת בהם לפני כן. ותנועה ומשחק, שזה מתקשר ישירות לבסיס המוטורי. ילדים בכיתה א' משחקים המון, בכדור, בתופסת, ואלו משחקים שלא לכל הילדים זה טבעי לשחק בהם, או הם נהנים לשחק בהם, ואנחנו בתל השומר מאוד מאוד מקפידים גם לתת הדגש הזה של חשיפה, כי אני אחזור הרבה על המילה הזאת במצגת, חשיפה למשחקים, הילד לא צריך להיות ספץ, לא צריך להיות הכי טוב במשחקי כדור, אבל הוא צריך להכיר ולהתנסות, אוקיי? כי זה חלק מאוד חשוב חברתית, המשחקי כדור והתופסת, כל המשחקים המוטוריים. אז באמת יש את המוטוריקה הגסה, ריצה, קפיצה וכדומה, ומוטוריקה עדינה, כל העניין הגרפו-מוטורי, שקצת דיברתי עליו אפילו לפני שהתחלנו את המצגת עם ויקי, אני חושבת זו הייתה, וככה אני אדבר גם בהמשך על החשיבות של המוטוריקה העדינה ומתי צריך להתחיל לשים לב. יש המון המון הורים ששואלים את השאלות מתי להתחיל ואם באמת האחיזה צריכה להיות ככה ובאיזה גיל. אנחנו ניגע בזה, אז זה עוד נושא חשוב. והבשלות הקוגניטיבית, עכשיו כאן יש גם הכל חשוב, אני כל הזמן אומרת חשוב, אז באמת הכל חשוב, אבל הבשלות הקוגניטיבית גם כן מאוד דומיננטית כאן. כל התהליכים של תכנון, של הבנת הוראות, של זיכרון, בעצם כל התחומים של התפקודים הניהוליים, okay? תפקודים אקזקוטיביים, נושא מאוד חשוב בגלל שילדים על הספקטרום, גם יש להם כאן, לחלקם, לעתים יש איזושהי בעיה באמת בתחום הזה, איזשהו קושי, okay? ולכן הרבה פעמים ילד יראה עצלן, או לא מקשיב, או בעייתי, אבל בעצם יש לו איזשהו קושי להקשיב, או קושי לעקוב אחר הוראות. וזה נושא מאוד חשוב שאנחנו עובדים עליו במכון, מגיל מאוד קטן. אני מעבירה תוכנית קשת של מיני, אוקיי? מיני קשת, גילאי 3-4. כבר שם אנחנו מתחילים לעבוד על הוראות פשוטות ועל ככה חיזוק של התחום הזה, של התפקודים ניהוליים, כבר מגיל מאוד צעיר. אז זה גם נושא ככה שחשוב לזכור. יש המון עזרים, הורים יקרים, אני אתן לכם המון דוגמאות כאן, על המון עזרים שיכולים לעזור לילדים שלכם, מסדר יום, עזרים ויזואליים שאני גם אגע בהמשך, שמאוד מאוד יכולים לעזור לילדים בהתנהלות בכיתה א' ולפניה. אגב, תפקודי קשב וריכוז זה באמת משהו שהוא בקומורבידיות עם ילדים על הספקטרום בדרך כלל, זאת אומרת, זה בא ביחד הרבה פעמים, אז זה גם משהו שחשוב לקחת בחשבון. מישהו אמר משהו? לא? אוקיי. ממשיכים. אוקיי, המלצות. אז הגענו לחלק התכלס, אוקיי? מה אני וחברותיי המרפאות בעיסוק ממליצות באמת לעשות בפועל בבית. כל מה שאני מציגה כאן זה לא צריך לעשות הכל, זה רעיונות ככה מכל תחום. יש דברים שיתאימו לחלקכם, יש דברים שלא יתאימו וזה בסדר גמור. אני אתן פה ככה טעימה של כמה דוגמאות ודברים שאני ממליצה לעשות בבית. אז אימון התנסויות וחשיפה, זה בעצם מה שאמרתי שאני אחזור עליו הרבה מאוד פעמים. אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו מודדים פעילויות ומטלות שהילדים ייחשפו אליהם בכיתה א', אוקיי? דפי עבודה, וכמו שאמרתי, משחק בחוץ עם כדור או תופסת והמון המון דברים כאלו, אבל חשוב מאוד. לא, א', לא להגזים עם זה, ואני גם תכף אכנס לעניין הזה ככה קצת יותר לעומק. ההתנסות צריכה להיות חווייתית וחיובית. מה זה אומר? שאם אני אתן לילד משימה כלשהי,
אני מאוד מאוד אשתדל כן לתת בהתחלה משימות שקשורות לתחום העניין של הילד, אם זה דף עבודה והילד אוהב מכוניות, אני אתן דף עבודה עם מכוניות, אם זה צביעה, אם זה לספור, אם זה כתיבה של המילה מכונית, או כל דבר כזה או אחר. מאוד חשוב לקחת בחשבון את העניין הזה, אנחנו רוצים שתהיה התנסות חיובית, שהמוטיבציה תישאר ולא תיעלם, וגם זה מתקשר לכתיבה מקודם, שאם אנחנו יותר מדי נייחס את החשיבות לאחיזה של העיקרון בגיל באמת מוקדם מדי, אוקיי? אז זה גם יכול ליצור איזשהו אנטי, גם אם הילד לאו דווקא יש לו קושי פיזי להחזיק את העיפרון, אבל זה כן יכול ליצור אנטי רגשי לחוויה הזאת. אז זה ככה משהו שאני אגע בו גם תכף עוד. פעילות גופנית אמרתי, התנסות במשחקים מקובלים חברתית, ממליצה לכם ככה, אני הבנתי שמאוד מהר המשחקים משתנים בשנים האלה, אז מה שהיה פעם זה לא מה שהיום, צריך להתעדכן כל הזמן, תקשיבו כל הזמן, באמת. חברתית, אבל יש את המשחקים שתמיד נשארים, שזה באמת המשחקי כדור, הכדורגל, הכדורסל, ועוד משחקי כדור ומשחקי תופסת, קלאס עדיין עושים, לפי מה שאני רואה, לפחות בכפר סבא, איפה שאני עובדת עבודה שנייה, וזה ככה גם חשוב. מתן אחריות במסגרת הבית, מאוד ממליצה לכם, אוקיי? תפקיד שלאו דווקא חייב להיות קשור להכנה לכיתה א', אבל כל הזמן להדהד את המושג אחריות. מה זה אחריות? לתת דוגמה. אתם יושבים בארוחת שישי, אני בעבודה שלי אחראית על ככה וככה. אוקיי, כבר להכניס את המושג אחריות, מה זה אומר? אתה עכשיו אחראי לקחת את הצלחות לשולחן, וככה אנחנו נוכל, אוקיי? לא צריך באמת רק מטלות שקשורות לכיתה א', כמו שאני אגע תכף, אבל להתחיל להנחיל את המושג הזה, אחריות ותפקידים, ממש ככה להתלהב מכל דבר שהם עושים באמת בהקשר של התפקידים ואיזה יופי, ואנחנו גם על זה תכף נדבר. אוקיי, תרגול ביצוע מטלות לימודיות, אני אפרט ממש עוד מעט. סביבת עבודה, אוקיי, זה משהו שאני גם תכף אראה לכם איזשהו ציור שקשור לזה, שהרבה אני רואה גם בחדרים שזה קצת מתפספס, עניין הישיבה הנכונה, אני תכף אגע בזה. אז באמת הסביבת עבודה צריכה להיות קבועה, לא רק בגלל שבאמת ילדים עם הספקטרום, אנחנו יודעים שהם קשה להם עם שינויים, והם צריכים ככה סביבת עבודה קבועה ועם פחות גירויים, אבל זה לכולם, אוקיי? כולנו נעבוד יותר טוב בסביבה שהיא קבועה, שאנחנו מכירים, רובנו, לא כולנו, ובאמת סביבה שהיא מופחתת גירויים, כמה שפחות גירויים. אתם יודעים, הרבה הורים לפעמים שולחים תמונות ומראים לי, וואו, תראי את סביבת עבודה שיצרתי, והיא מאוד יפה, והיא מלא כזה צבעים ופרחים, או מלא ככה דברים על הקירות, וזה באמת מאוד יפה, אבל זה לא באמת מה שהילדים צריכים לעבודה, אוקיי? כמה שפחות גירויים, באמת צבעים ככה נקיים וסטריליים, ואפילו כוס קטנה עם כמה טושים, לא צריך את כל הקלמר ואת כל הטושים של הבית, זה עוד משהו, ובאמת התמת מאפייני רהיטים, שזה מוביל אותי לשקופית הבאה. אוקיי? חשוב לשים לב לישיבה של הילד. אנחנו שמות על זה דגש מאוד נרחב בטיפולים, המובנים והתפקודיים יותר. הישיבה צריכה להיות בצורה בדיוק כזאת. אגב, יוצר הרבה תסכולים והרבה חוויות אי הצלחה לילדים שבבית השולחן והכיסא לאו דווקא מותאמים להם, אוקיי? כי הם מתעייפים מהר, השרירים כואבים, ואז אין להם באמת את היכולת להחזיק הרבה זמן מול שולחן, לאו דווקא בגלל סיבה אחרת. אז חשוב מאוד לשבת בצורה שהגב צמוד לכיסא, אוקיי? צמוד לגב הכיסא. המרפק, איפה שאתם רואים את הכוכב העליון, הוא לנסות שהוא יהיה באמת ב-90 מעלות. והנקודה החשובה ביותר, שהרבה פעמים מתפספסת, הרגליים, אוקיי? צריכות להיות בקרקע. ככה השרירים שלנו ממש ללא מאמץ, אנחנו לא נוגעים בנקודות שאנחנו לא אמורים לגעת, אנחנו לא שמים עומס באזור העורף והגב התחתון. ממליצה לכם גם על זה לקרוא, נושא ארגונומיה מאוד חשוב, כבר מגיל צעיר, זה גם הרגלים שמאוד קשה לשנות אחר כך מניסיון. אוקיי, אני רואה ככה, מסתכלים אחד על השני, זה ממש חשוב, כבר מגיל צעיר, לשים דגש על זה. אוקיי? זה באמת משפיע על היכולות הלמידה של הילדים. טוב, ציוד אישי. תיק. זה
זה ככה נושא שאנחנו רוצים להכין את הילדים. כבר מגיל הגן אני הרבה פעמים אומרת להורים שהילדים יעזרו להכין את התיק לגן, יסחבו אותו גם, ככה יתחברו קצת למשמעות של האחריות על התיק שלי, באמת להתנודד, לעודד, סליחה, התנסות מוקדמת בארגון הזה, לשים לב, זה גם המלצות כמובן, כן? לא הכל פה חובה. שהקלמר זה מניסיון שלנו לראות מה באמת הכי עובד עם ילדים בכללי, ובפרט עם ילדים על הספקטרום, שיהיה באמת הפרדה של התאים, שיהיה ככה כמה שיותר מסודר, שבתא הזה יהיה תטוש, אם בתא הזה יהיה את המחק והיפרון, וזה המלצה, אוקיי? כמה שיותר הפרדות, ושיהיה מאוד ברור מה נכנס לאן. באמת יש לי פה גם, אני אראה לכם תוך כדי שאני מדברת, יש פה המלצה גם של שימוש בעטיפה בצבע שונה לכל מקצוע. אוקיי? זה ככה איזושהי המלצה שאני רואה מאוד מאוד עובדת. ילדים זוכרים עם זיכרון ויזואלי, שגם על זה אני, תכף אנחנו ניגע. זה משהו שמאוד עוזר, זוכרים שהמחברת הירוקה היא של חשבון לצורך העניין. מתישהו גם הצבעים נכנסים לזיכרון, ואם אתם כל המחברות יראו אותו דבר, זה יהיה מאוד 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 קשה ומתסכל אם בטעות ככה מביאים מחברת אחרת. ממליצה לכם כבר להתאמן על להכין את התיק לפני השינה ולא בבוקר, זה יכול להיות באמת כל תיק, תיק לטיול, תיק לפיקניק, זה לא משנה באמת, לא חייב להיות תיק בית ספר, יש פה ככה עוד כמה המלצות לסידור ושזה יהיה מאורגן ומסודר, אגב גם להורים שיש הרבה קושי בתכנון והתארגנות, יש הרבה הורים שיש להם קושי בזה וזה מאוד מובן ומאוד הגיוני, יש המון עומס בבית והמון דברים לארגן ולהכין, אלו דברים שמאוד מאוד יקלו בהמשך. אז ככה, זה באמת מומלץ. קלמר כבר נגעתי, אני לא ארחיב. הדבר היחיד שאני כן אגיד לגבי הקלמר, מהניסיון גם שלי, שהורים באים לטיפולים אצלי ויש להם ילד בבית ספר, והוא מביא את אותו הקלמר, דברים נאבדים, כולנו יודעים את זה, ממליצה שיהיה קלמר אחד לעבודה בבית, קלמר אחד לבית ספר, ולהחליט באמת אם הקלמר של הבית או הקלמר של הבית ספר הולכים למטפלת שצריך, בגלל שבאמת תמיד דברים נאבדים, זה יוצר המון תסכולים, תנסו באמת שיהיו שני סטים, ככה, גם בבית וגם לבית ספר, שלא נצטרך להוציא את זה כל הזמן להעתיק ולשכוח. טוב, קופסת אוכל. אני גם מעבירה קבוצות ארוחת בוקר בתוכניות, זה גם משהו שאנחנו נוגעים בו לקראת סוף השנה יותר, עם הילדים הגדולים, יש קופסה, איך אנחנו מסדרים את האוכל בתוך הקופסה, מאוד ממליצה לכם גם שהילדים יהיו חלק מהסידור של האוכל, שגם ידעו מה מכניסים, איך מסדרים, עוד פעם, אחריות, אוקיי, להכניס, לטפטף את העניין הזה, את הכמויות, להסביר מה מכניסים איפה, לתת להם להתנסות, זה גם נורא נורא נחמד וחווייתי לעשות את זה ביחד. וזמן עבודה. עכשיו, כאן אני רוצה להדגיש את, את העניין של להכין את הילד לקראת מטלה באורך מותאם. מטלה מותאמת לילד. עכשיו, זה מונח קצת בעייתי, כי לא כולנו יודעים בדיוק מה הילד ממש, את כל היכולות של הילד, בדיוק מה הוא יכול וכמה זמן הוא יכול עכשיו לשבת, זה הרבה ניסוי ותהייה, אבל מראש אני ממליצה לכם, גם לפני ההכנה לכיתה א', אני יודעת שאתם מאוד מאוד רוצים שהילד כמה שיותר יתנסה, כמה שיותר יעשה, שיגיע הכי מוכן שיש, אבל תזכרו את מה שאמרתי בהתחלה, זה צריך להיות חווייתי, אוקיי? זה צריך להיות, זה צריכה להיות מטלה שהיא לא ארוכה מאוד, אוקיי? להתחיל מקטן ואז לאט לאט להגדיל, לא הפוך. לא להתחיל עם מטלה ארוכה ואז לראות, אוי, הייתה חוויית אי הצלחה או חוויה מתסכלת, אני אקטין את המטלה שאני אתן לו. להתחיל עם מטלה קטנה, אוקיי? ואפילו מטלה אחת גדולה, אוקיי? של לצבוע, אפשר לפרק את זה לכמה חלקים. וכאן נכנס גם העניין של השימוש בתומכים ויזואליים. אני מאמינה בזה כמו, באמת, תמיכה ויזואלית זה עוזר לכולנו. Okay? כשיש לנו משהו מול העיניים, בצבעים מסוימים, שממש עוזר לנו בארגון, בתכנון, בבקרה של כל פעילות שאנחנו עושים, אני תכף אתן דוגמאות. זה יכול להיות גם התארגנות ערב ובוקר, שזה גם המרפאות בעיסוק, אנחנו מאוד אוהבות להיכנס מן הסתם לתחום של ה-ADL, של היום-יום. מאוד ממליצה שבהתארגנות יום ובוקר, אם זה במוכנות לכיתה א', אז להכין את התיק, להכניס את זה לסדר היום הוויזואלי, אני באמת ממליצה. זה גם חלק מהאחריות, גם חלק מהתכנון של הילדים, גם אפילו לבחור את הבגדים לפני כן, ולהכניס את זה פה להתארגנות ערב. אגב, אם אתם עושים התארגנות, ממליצה גם לצלם את הילדים, עושים את הפעולות.
עצמם, זה גם משהו שמאוד עוזר ומדרבן, מעלה את המוטיבציה לילדים. וגם כל האחריות שאמרנו להם, אם זה לקחתי את התיק שלי, או סידרתי את התיק, או נעלתי נעליים, תראו בצד ימין, יש דברים נורא נורא נחמדים, שזה לוקח ממש שנייה וחצי לילד רק להפוך את הדף הקטן הזה, וככה לדעת שהוא עשה. אז זה ככה דוגמאות לעזרים ויזואליים. יש עוד המון עזרים שאני משתמשת בהם, יש ילדים שקשה להם מאוד לעצור, ובכיתה הם צריכים, המורה שואלת שאלה, ורגע צריך לעצור ולחשוב. יש הרבה עזרים ויזואליים של רמזור, שזה רגע אני עוצר, אני חושב, רק אז אני עונה. יש המון, באמת, גם בכיתה דברים שיכולים בקטן לשבת על, על השולחן של הילד, ומאוד מאוד יעזרו לו. אז אם הוא יכיר את המושגים והמונחים האלה עוד לפני כן, מה טוב. אוקיי, אז אנחנו ממש לקראת סיום. יש לנו את השקופית הזו ושקופית אחרונה של סיכום, ופה אני רוצה לדבר על הקבוצה המדהימה שאנחנו מעבירים פה בתל השומר, קבוצה מוכנות לכיתה א'. פה אני אדבר קצת על המבנה, אני אתן כמה דוגמאות של הקבוצה, מה שאני העברתי באמת וגם חוויתי על בשרי. אז ככה זה כולל 15 מפגשים, את הקבוצה אנחנו מתחילים בערך סביב פסח או אחרי פסח. אני מאוד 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 שמחה שאפשר להעביר אותה גם ככה, כי כבר התחלנו, היה היום את המפגש השני בתוכניות, ויש גם במועדון. זה נורא כיף, באמת, ממש משמח אותי שעושים את זה גם עכשיו בתקופה הזו. אז באמת המטרות הן בעצם לגעת בכל התחומים שדיברתי עליהם כאן במצגת. הלמידה של כללי התנהגות בכיתה, הקשבה ומילוי הוראות, ההתארגנות עם הציוד, אנחנו מאוד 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 מקפידים שהילדים ינסו לעשות את זה כמה שיותר לבד, עם תיווך שמתחיל בתיווך קרוב למלא, ולאט לאט המטרה היא שבהדרגה התיווך ילך ויפחת. יש גם צלצול שאנחנו שמים בהתחלה, ועושים איזושהי הפסקונת, וממש מתרגלים כמה שיותר את ההתנסות האמיתית והקרובה ביותר למציאות. אנחנו כמובן מתרגלים את כל מרכיבי הכתיבה, אם זה כתיבה של אותיות, כתיבה של מספרים, איך מחזיקים את העיפרון, עוד יותר דגשים ממש לפני כיתה א', נותנים כל מיני עזרים באמת שיכולו לילדים לזכור להחזיק את העיפרון, אם זה מחזיקים כמו ציף הציפור, או מספריים בצורה מסוימת עם שיר של מספריים, כל מיני דברים שככה מאוד נקלטים מהר אצל הילדים, ואנחנו נותנים להם את זה כאן. ומודעות פונולוגית וארגון מסר מילולי. הקבוצה באמת מועברת בדרך כלל עם מרפא בעיסוק וקלינאי תקשורת, שכמובן שני מרכיבים מאוד מאוד חשובים לקראת המוכנות לכיתה א'. המרפאות בעיסוק ייתנו יותר את הדגש הוויסותי, המוטורי, וכל ההתארגנות, וכל התפקודים הניהוליים, ובאמת הקלינאיות תקשורת מדברות המון על המודעות הפונולוגית והארגון המסר, שזה נושא מאוד מאוד חשוב בפני עצמו. ובקרה והערכה עצמית, חלק מהתפקודים הניהוליים, ממש בודקים להם שיעורי בית, הם מסמנים לעצמם, עובדים פה על כל, באמת, זה ההכנה הכי טובה שיכולה להיות לפני כיתה א'. אני ממש משווקת את, את המכון. טוב, אז לסיכום, לפני שנעבור לשאלות, חשוב מאוד להכין את הילדים כמה שיותר, כמו שכבר הבנתם, ככל שנתחיל בהכנה מוקדמת, אנחנו, ונבצע אותה כמובן בצורה איכותית, אז אנחנו נקווה שהילדים יגיעו כמה שיותר מוכנים. וזהו, זה ככה המסר פה, אני באמת מאמינה שהזמן עכשיו הוא זמן אידיאלי, יש באמת המון זמן, אתם גם מוצפים במלא מידע ומלא תרגולים ומלא חוברות ששולחים לכם מאלף ואחת קבוצות, אני בטוחה, זה נורא קשה גם למיין ולהחליט מה עושים ומתי, צריך לעשות קצת סדר ולדעת גם באמת למפות מה כן, מה לא, ולמנן, ואני מקווה שקצת ככה עשיתי לכם סדר לקראת כיתה א'. אז זהו, אנחנו סיימנו. אני מאוד מקווה שנהניתם, שהמצגת הייתה ברורה, מעשירה. אני שוב מדגישה שהנושא הזה מאוד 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 חשוב, גם לילדים וגם לנו, ויש לנו השפעה גדולה על הנושא הזה אצל הילדים שלנו. אני מאוד מקווה שתיקחו מהמצגת הזאת כמה שיותר. תודה.